שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה. תנאים מצוינים למשכנתא נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולבטל. אני לא רוצה להתבגר. לא רוצה את הבוס על הראש, שתיים חוניות וילדות שלוש, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להיפגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להיפגר, לא רוצה להיפגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להיפגר. שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע, ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה, אבל לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולבטל. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולבטל. אני לא רוצה להתבגר. With a Kodak, or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right.
את
חודשי הקיץ וחודשי הקיץ כמו חגה והקיץ ויש אדם שם והחגה בחורף שר לפרחים לטעם מזיכרונות העונה כמו נמלים בחודשי הקיץ